היי, בואו לגלות את סודות המזרח התיכון. הסדרה טהרן עניינה אתכם? חיסול קאסם סולימני לפני שנה וראש תוכנית הגרעין האיראני לאחרונה סקרן אתכם? מי עם הסונים ומי עם השיעים? ולמה לעזאזל הם מרביצים לעצמם? מוזמנים להבין את מקור האיבה בין איראן לשכנותיה והשפעות של כל אלה על החיים שלנו כאן ועל חיי תושבי המזרח התיכון כולו. מבטיחה עניין, קשר אישי והצלחה למתמידים. ניפגש במגמה, קרן.